ماني اسا سيري عندي يا اشي ما تنامش في الخا. واو جين نيلي ما تنام عندي سيري ما اشلي اتسلخ אבל זו מתנה שלי, קניתי אותו לאנזי. היא נתנה לי את זה, לא נכון. וואו, עכשיו המתנה הזו היא שלי. והשלושתכם מחכה אתגר מעניין להחליק. מה? איפה אנחנו? אתגר מדהים מחכה לכם. תצטרכו להפגין את היכולות שלכם, כלומר, אתם צריכים לצייר. בסיבוב הראשון צריך לצייר פופ איט. מי שיוצר את הציור הטוב ביותר, תוך דקה יקבל את הצעצוע המגניבה. ותציירו לא בצבעים, אלא בסוכריות סקיטלס. זה יהיה מדהים. הרגע שלכם כבר קדימה. הלכה, אתה אומר, אז הגיע הזמן לאכול את הממתקים האהובים עליי. סוכריות סקיטלס מפרשים צבע בהיר מאוד, כלומר בעזרתם אפשר לעשות ציור טוב. אני חושבת שאני יכולה לעשות את זה. יש לי רעיון טוב יותר. מה אם נהפוך סוכריות לצבעים אמיתיים? בשביל זה צריך פלטה ומים. מושלם! עכשיו יש לי הרבה צבעים שונים. אין מצב! אני לא אתן לג'יין לנצח. אתם אומרים שצריך מים? יהיה מים. תראו איזה יופי! עכשיו זה נראה כמו סוג של ציור שנצח בסיבוב הזה. מה אני אמור לעשות? אכלתי בטעות סוכריות. וואו, ברבי, אולי אני אקח את הציור שלך? אין מצב! ניסיתי כל כך הרבה זמן, תוריד את הידיים שלך. ובכן חבר'ה, זמנכם נגמר, אז להראות מי צייר מה. תראה, אתה אוהב את זה. אתה צוחק אליי, אין שום דבר. על התמונה שלך, אינדי, זה לא טוב. לא, פשוט סקיטלס טעים מאוד. אבל ניסיתי ממש, נכון, בגלל המים, הלב נשאר על השולחן, אבל תדמיינו שהכל בסדר. לא, יש צורך שהציור יהיה שלם. איך שלי? כן, ג'יין, את מנית אמיתית. אני חושב שהמנצח היום ברור. ג'יין, את מקבלת את הפופיט הענק הזה. איך זה? זה היה פרס שלנו. ליתר דיוק שלי. אינדי, אתה רוצה שאתחלק בפופיט הזה? אני לא מרחמת. קדימה. אל תגיעי בזה, מה אתה עושה? בסדר, בסדר, אני מצטער, ג'יין, אבל ברבי מתנגדת. למה לנו כל כך הרבה רטבים? כי בזה תציירו הפרס שלכם דק. יחס. על הציור יש לכם דקה. אני חושבת שאנחנו צריכים לנסות, כי יש כאן משהו. אם פרסים טובים הם עבור ציורים טובים, אז פרסים רעים הם עבור רעים. אני בהחלט לא אוכל הפעם, אני רוצה לנצח. אנזי, אני מצטערת, אבל אתה זורק עציפות עליי. אוי, אני מצטער, סליחה ג'יין, אני לא שמתי לב. זה בסדר. אתה עוזר לה? איזו בושה. אני מתקן את המצב שלי, ועכשיו ממשיכים לצייר. איזה רוטף לבחור. נראה שהבחירה נעשתה בשבילי. יתר על כן, הבחירה טובה, אני מקווה שאוכל לקבל דק קדומה. אינזי, עשית עבודה טובה. הדק ממש מגניב. עכשיו אני צריכה להתחיל לצייר. אני חושבת שהדרך הטובה ביותר היא לעשות את זה באצבעות. אני אעשה את כולכם בקלות. רק אתום קצת רוטף. וואו, זה ממש טעים. זהו זה, הרטבים נגמרו.
אני מקווה שהערימה הזאת לא תיפול. או לא, מה עשיתי? הציור פגום. חבר'ה, הזמן נגמר. תציגו את יצירת מופת שלכם. כבר? לא, לא הספקתי לעשות כלום. ג'יין, את ראשונה. ג'יין, כל הכבוד, אני באמת אוהב את הציור שלך. אנדי, תראה כמה יפה. אתה כל כך בוטח. מה דעתך על העבודה שלי? ניסיתי. אתה חושב שזה מצחיק? תפסיק ללוק. מה? אבל זה הציור פה היה, באמת. נראה שזה בגלל ברבי. ברבי, יש לך ציור בינוני. ג'יין טובה יותר. איזו בושה, ברבי. לא רציתי להפסיד. הדגים הולכים לאנדי. בפעם הבאה, תדע איך לעבוד אליי. אבל אני שונא דגים. אל תדאג, אני יודעת איך לעזור לך. מה עבר? אפשר להכין ארוחת צהריים טעימה מדגים. ואיך זה עובד? איך להדליק אותה? מצאתי. אני מצטער, ברבי. ג'יין, את גאונית. תראי, זה מעורר תיאבון. יהיה אפילו טוב יותר וטעים יותר כאשר נקשט את הדג עם ירקות. אז הכל יהיה פשוט מושלם. ג'יין, את גאונית. זה טעים מאוד. הפרס די מוזר הפעם, אבל עדיין מפואר. שמלה שיקית מחכה לכם. וואו, יופי! הלו, אתם שומעים אותי? אני שומע אותך. תפסיק לדבר, הגיע הזמן לצייר דקה אחת. וואו, מעולם לא ציירתי בעת 3D. גם אני, אבל אני חושבת שאני יכולה לעשות את זה. עת הוא מאוד נוח. איזה יופי, מתברר שעת 3D ממש נוח. ויש לי רעיון קצת שונה לעשות חלקים בודדים קודם. אני עושה את זה בדרך טובה. איזה יופי מתברר. שמלה הכי יפה בעולם. זה כיף לעשות חלקים בודדים. ויש לי רעיון אפילו טוב יותר. לא אכפת לי מהשמלה. עדיף שיעשה מכונית כתיבה מגניב, מהיר ויפה. אני אקח צבע ירוק ושחור, והמכונית צהוב גם ממש כיפית. תראו כמה מגניב הוא נוגג. כן, אתה מתנהג כמו ילד. נראה שהשמלה יוצא שיקית. לא, אבל לא, בכלל לא חזק. תראה, אנדי, אתה עושה מודלים כל כך מגניב, אולי תעזור לי. בטח. הבחור עושה שמלה. חבר'ה, להראות מה אתם קיבלתם. דקה עברה. וואו, אנדי, הפתעת אותי, אבל זה לא אני. אבל ברבי הכזיבה. איפה המחצית השנייה של השמלה? לא, חשבתי שהיא במקום. סליחה, גם שמלה שלי התפרקה. זה בסדר, בכל מקרה כבר החלטתי שאנדי יהיה מנצח. ברוכות על החידוש. זה נורא. אנדי, אתה בהחלט הולך להיות כוכב של אינסטגרם. האם אתם מוכנים לראות את המלך אמיתי? הנה הוא. אבל הכתר יהיה שלכם ברגע אם כשתעשו ציור מגניב. אני באמת רוצה כתר כזה. כן, ג'יין, את נראית טוב עם הכתר. כן, ממש ציפורי אהבה. הזמן שלכם כבר הלך, מהר. איך לצייר עם קוסמטיקה? אני לא יודע איך להשתמש בזה. ואני חושבת שציור יכול להתברר טוב מאוד. אנדי, קח ליפסטיק כדי לצייר ציור מגניב מדי.
אוקיי. תודה על העצה. בקצף הזה הם הזיקו אותי. מה לעשות? נכון, פירור הזהב הקטן צריך להציל אותי. מאיפה זה טס? אג'י! הלו, אני מסתער, ג'יין. לא התכוונתי, זה לא אני באמת. זה מה שאתם צריכים. ובכן, עכשיו הזיר שלי מקולקל. הנה, קחי שלי ותני לי שלך. אז אל תתעשי. תודה, אתה ג'נטלמן אמיתי. נשאר רק לתקן את הציר שלך קצת. אוקיי. ואני אעשה גם את הכתר משלך, רק מנייר. זה אפילו טוב יותר מאשר ציור כלשהו. עכשיו לא יהיה לכם זמן לצייר כתר מגניב, אבל יש לי כל סיכוי לנצח. אני חושבת שקצת נצנצים יהיה רעיון טוב. אני אקח את הצבע צהוב וקצת ירוק, ואז אקבל כתר אמיתי. בבטח זהב. איזה יופי. מבריק. איזה בעלת בית וכתר כזה. חבר'ה, הגיע הזמן להראות את היצרות מופת שלכם. ג'יין, זה לא טוב. ציירת הרבה יותר טוב. היי! ואני עשיתי אוריגמי, מגניב. מקורי, אבל היה צורך בסיור. כמו אצלי? נכון, ברבי, את חכמה, זה הכתר הכי טובה שראיתי, אז את מקבלת את הפרס. כן, עכשיו אני נסיכה אמיתית, לא איזשהו ג'יין. נותר רק למצוא את הנסיך. הנה הוא, כמה מהר. הנסיך היקר, אתה תיקח אותי לממלכה שלך. כן, ממלכת חיצ'קונים. הלו! את יודעת מה, ג'יין? גם לי יש כתר בשבילך. לא זהב, אבל עשיתי באהבה. וגם פרחים בשבילך. תודה רבה, אינזי. עכשיו בוא נלך לאכול גלידה. קדימה. ממתק מחכה לנו. בוא נראה מהר. זה פרינגלס, אני אוהבת צ'יפס. מה יש לי? ולי יש צ'יפס. נכון, הם נראים די מזר. כן, הצ'יפס שלי אמיתיים ושלך עושים משוקולד. לשתינו מזל גדול. אני רוצה לאכול עוד צ'יפס. הם לא רק טעימים, אלא גם מעניים. תראי, זה נראה כמו ברווס. וואו, באמת דומה מאוד. אבל מספיק עם המשחקים. הגיע הזמן לאכול את כל הממתקים האלה. פחית מטופשת, למה עושים אותם כל כך צרים? אני רוצה שתשאלי, בזמן שאת מתעסקת שם, אני אוכלת את צ'יפס השוקולד שלי. אני גם רוצה לנסות כאלה. אני חייבת לגנוף אותם. למה עשית את זה? אלה הצ'יפס שלי. לגנוף את הצ'יפס שלך. מה זה? פחיות ציפשות. חמדנות לעולם לא מביאה לטוב. עכשיו תשבי בלי ידיים. לא, תעזרי לי בבקשה. טוב, יש רעיון. העיקר הוא ללחוץ את האצבעות, אחרת אני מיד פותחת את הידיים שלך. היי, ידיים, ניסור. הנה הם. וואו, תוכנית שלך עבדה, תודה. אם כי היא יכולה לנסר את ידי. אני מקווה שהפעם משהו טעים מחכה לנו שוב. וואו, דק שוקולד ענק. אם יש לך שוקולד, אז שלי יהיה לא אמיתי. אבל אני לא רוצה ללעוס דגים אמיתיים. אני שונאת אותם. למרות שאולי יש משהו לא בסדר עם הדק הזה. לא, זה מגעיל. זה מסריח. כן, מסריח.
אפילו אני לא יכולה להריח את זה מהפה שלך, אבל זה בסדר. אני לא מתייאשת, כי לפני מחכה נאץ השוקולד הזה. זה נראה טעים. את צריכה להשיג לעצמך לשוקולד. יש להפעיל תוכנית איך לעשות את זה. זה יעזור לנוטלה ישנה וטובה שבה אני מסווה את הדג הקטן שלי. נותר רק להחליף את הדגים במקומות. תראי, לינדה, מה זה טס שם? זהו זה. עכשיו אני יכולה לדום את הדג השוקולד הטעים הזה. אין שם כלום. שיקרת לי. יחס, למה יש לי דג אמיתי? איך עשית את זה? וואו, כמה בל זה ציפוי, קוסמטיקה אמיתית. אם שלך אמיתי, זה אומר שלי טעים שוקולד. אני לא יודעת למה את צריכה קוסמטיקה שוקולד. לדעתי זה מגניב שיש אחרי גיל, כי את יכולה להפוך לנסיכה. כן, בולי, את בהחלט צריכה קצת דיבור. מצחיק מאוד. מה עשית? את בכלל יכולה לסבוע? אני לא יודעת, מה זה? לא, אני נראית כמו ליצן, זה נורא. אל תדאגי, אני אתקן את זה מהר. לינדה לוקחת את העיניים לידיים במקצועיות שלה. יפה, מתברר פשוט שאין כמוהו. את תהיי מופתעה מאוד מהתוצאה. מה עשית? אני מכוסה בשוקולד. איך יכולת? אני אמקום בך. תוריזי את הידיים שלך ממני. אל תהרסי לי את המראה. זה הכל? תפוחי אדמה אמיתיים? מה עשיתם? מה לעשות עם הדבר אמיתי? אני לא יודעת, אבל עם צ'יפס משוקולד אני יכולה להביא הרבה דברים. גם אני רוצה את זה. אבל אין לך מזל, אז אני אוכלת צ'יפס משוקולד, נשתף עם קולה ושוקולד לפחות. אגב, עדיין לא ניסיתי קולה שוקולד. עכשיו זה הזמן הטוב ביותר לעשות את זה בפעם הראשונה. בעוד לינדה נחנקת בתפוחי אדמה רגילה. תקבלי את זה. את תדעי איך לצחוק עליי. מה עשית? את פשוט מקנה בי. יש לי רעיון נהדר. למעשה, את יכולה גם לעשות משהו טעים מאוד מתפוחי אדמה רגילים, לדוגמה צ'יפס. בשביל זה אני צריכה לחתוך את תפוחי אדמה לפרוסות קטנות. הגיע הזמן לזכור כמה טכניקות של קטנה. החלק הראשון של העבודה נעשה. עכשיו כל שנותר רק לצלות אותה על האש. זה מריח טעים. כמובן, כי ממש מול העיניים שלך צ'יפס אמיתי מופיע מכלום. המנה אהובה אליי ממקדונלדס. וואו, מעולם לא ראיתי כפית שוקולד. הכפית שלי אמיתית. מה עשית? את יכולה לאכול בשוקולד. כן, כל השוקולד אצלי, הגיע הזמן לאכול אותו. טעים. אני ממש רוצה לשתות. חלב הוא האפשרות מושלמת, במיוחד אם החלב הוא שוקולד. מפואר. עכשיו אני יכולה לאכול ולשתות כמו אדם רגיל. איזו חכמה אני. אכנתי את הקוקטייל שהיו ביד. אולי הקו שלי אכילה? לא, לא, זה כואב. וואו, לינדה, איבדת כמה שיניים.
רופא השיניים פולי לשירותך. תפתחי את הפה, אני אטפל בשיניים שלך. מוכן, עכשיו הם הפכו לא רק כמו קודם, אבל הרבה יותר טוב, מזל טוב. אוקיי. אופס, אני חושבת שהגזמתי. מה? זה מוגזם? אני נראית כמו ארנבת עכשיו. אגב, זה רעיון טוב, אנחנו רק צריכות להוסיף משהו. קקטוס משוקולד שלי, הן לא צריכות לדקור. והנה האמיתי שלי, אולי הוא לא יהיה כל כך עוקסוני? אוי, לא, הוא עוקסוני. אין לך מזל. למה אני אוכלת את הקקטוס הזה? זה יהיה הרבה יותר טוב ומגניב אם אני אשתה את זה. מגיל, כמובן מוחלט. כן, והוא גבו איכשהו מהר. הלוואי שהיה לי משהו לאכול. אבל במה? אל תסתכלי אפילו על השוקול שלי. אני לא אתחלק בך בכל מקרה. אני רוצה לאכול את הקקטוס שלי. אם את כל כך חמדנית, אז אני צריכה ללמד אותך. תראי, בבתם, אף שם, את כל כך תמימה, בזמן שאת חיפשת בבתם, אני אהפך את השוקולד שלך לשוקולד חם. אין שם בבתם. מה עשית לו? אני עולה באש, שריפה. רק רציתי לטעום את השוקולד. גם מומה סובט. את חושבת שאני אשאיר לך את זה ככה? לא. עכשיו את נראית כאילו את מכוסה בטאקי. אוקיי. יש, אני ראשונה פותחת את המכסה. ובכן יש לי פיצה חריפה. יחס. אני אוהבת שוקולד. תראי כמה ממתקים יש בה. יש לך מזל, אבל אני אצטרך לסבול ולאכול את זה. אני מקווה שהיא לא חדה מאוד. יחס מגעיל. היא בהחלט לא כל כך חדה, אבל היא עדיין מאוד מכוערת. יחס לינדה, תתחלקי בי בפיצה שוקולד בבקשה. לא, יש לך פיצה ענקית שלא סיימת. כן, היא מגילה. אם את לא רוצה להתחלק, אז את לא תקבלי את הפיצה הזאת, בסדר? השוקולד שלך לא יכול להתמודד עם מייבש השיער שלי. אז זה מה שצריך. לי? מה? לא מאמסת את הפיצה שלי! השוקולד לא החמיר מזה, אז זה עדיין טעים. לא, אני חושבת שהתכנית שלי לא עובדה. כדי לא לפספס את האתגר הבא מגניב ומענה מאוד, תירשם לחכנום. כאן מחכה לכם הרבה כיף. תישארו איתנו!